היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי, או יותר נכון אלינו. אז ניקיטה כזה אומר לי, קירי לך שלי רוצה שאני אצבע לו את השיער לוורוד, אז אמרתי, חייב לצלם על זה ולוג. זה הולך להיכנס לוולוג. אה, פעם צבענו לך את השיער לוורוד. אה, כן. נכון. זה היה ורוד, אבל לא עמיד. נכון, והפעם נצבע לו לצבע עמיד, שישאר לו להרבה זמן. יש לו אישור מהבית ספר, כי נגיד אצלי לא היה מותר. גם אצל ניקיטה לא. ובצבע אסור, דרך אגב, למי שלא יודע. ככה לנצל את הגיל 16 לפני הצבא, זה מושלם. תכתבו לי בתגובות. לאיזה צבע הייתם צובעים, אם הייתם צובעים? אז בשביל לצבוע את השיער יש לנו כאן כפפות, חמצן, אבקה כלשהי שהמוכר אמר להוסיף. זה הצבע הוורוד לשיער. אז ניקיטה עושה לו מספרה, שם לו לראות יוטיוב שלא ישעמם לו. הנה לפני. היי, כאן מיכל העורכת. אז אם שמתם לב, לקיריל יש שיער בוולוג הזה. עכשיו, אם אתם זוכרים את הוולוג הקודם שבנינו רהיטים חדשים לבית, אני אשים לכם קישור. קיריל היה מסופר, כאילו לא היה לו את השיער הארוך הזה. וזה מהסיבה הפשוטה שהחלק של הוולוג הזה צולם לפני שהוא הסתפר. מקווה שזה לא יבלבל אתכם. בואו נמשיך. פדרולה. מה אמרת? מזל טוב. רגע, למה אתה שם את זה? כדי לא ללכלך יותר מדי את הקולצה. ממש כמו במספרה אמיתית. ניקיטה צריך להרבב את האבקה הזאת ואת החומצה, וזה יהפוך את השיער שלו לבהיר יותר. אופה, אנחנו מתחילים. איך תקרא למספרה שלך? אני אומרת ניקיטה קאט. ולעשות ככה מס. שימו לב שהוא משתמש בקופסת גלידה. עכשיו יש את הבדיחה הזאת, כשאתה פותח את המקפיא אתה רואה קופסת גלידה, אתה בטוח שיש שם גלידה, אתה פותח ומה אתה מגלה? שיש שם את הקציצות של אמא. אבל זאת הייתה הקופסה של קציצות. אה באמת? אני לא ראיתי גלידה בקופסה הזאת. ככה השיער נראה עכשיו אחרי שהוא שם לו את החומר, קצת טפטף, אז שמנו מגבת. עכשיו צריך לחכות 40 דקות. על מה אתם מרחים? אין לי מושג, כל הזמן מדברים ברוסית, אני לא מבינה כלום, מרגישה לא שייכת. הוא לא למד עדיין, מה אני אעשה? למה? הוא מבין אותי פחות או יותר. כן, אבל הוא שנה ראשונה בארץ. הוא מוותרת לו, קקדילה. קקדילה. מה זה קקדילה? קקדילה, מה נשמע? מה נשמע, אוקיי. אז קיריל עכשיו שטף את השיער וזה נראה שלא השתנה בכלל. בטוחה? זה נראה לך יותר שתני? לדעתי קצת כן. מה אתם רואים? אתם רואים הבדל? עכשיו הגענו לשלב הוורוד. מה שהוא לא יודע שלמעשה אנחנו צובעים לו את השיער לירוק. זה סליים חברים, עבדו עלינו. באמת? יואו, איזה קול. עכשיו הגיע השלב הכיפי. הוא נראה ככה כמו דרגון בול זי. איך קראו לה הדמות הראשית? גוקו קראו לו? הוא עשה ככה. וואי, איזה זיכרון יש לי. מרנין חושים, תראו איזה מגניב. זה כמו התספורות האלה ש... שהיו עושים פעם, הקוצים הגבוהים האלה, אם אתה זוכר. זה סטייל פאנק. בערך, כן, משהו כזה. יש איזה ריח של סליים. נכון. יו, איזה קטע, אולי באמת שמנו לו סליים על השיער, ועכשיו זה ידבק לו, כי סליים קשה להוריד מהשיער. אתה מרגיש כאילו הוא עושה לך מסאז' בראש? כבר לימדתי אותו עברית, זהו, הוא מדבר איתו רוסית כל הזמן, לא מלמד אותו עברית. אני מראה לו מה זה. אני לא מדבר ברוסית כל הזמן, אני מדבר בעברית. יש חברה, מי יודע צרפתית? יש לך חברה? גוספדי, ידידה. יש לו חברה, ידידה. פדוגה? ידידה. ידידה, ידידה. בנות, הוא תפוס, אין מה לעשות, ניקיטה צריך לעשות לו מסאז'. נו, זה הבדיחה. הוא לא תפוס בנות. זה הבדיחה שהוא תפוס, הוא צריך מסאז'. הוא עצמו פנוי, הוא רווק. אתה מי עשוות? אלי שטוי, אני פעימה. הוא שאל אם את משדכת אותו. לא, ממש לא. אני כן. ומה אתה אוהב לעשות בחיים? מנגן בגיטר. יפה. אז אם את יודעת לשיר, או יודעת לנגן על משהו, אז ככה תוציאו שיר ביחד, סתם. עזבו, אני כמו דודה. הפכת לו את השיער לעיסה. תראו, הוא נראה עכשיו כמו אמינם. איזה מצחיק זה. הוא הוריד את הוורוד, כי הגיע הזמן, וזה פשוט נראה... איזה... תראי אותו, נו, תראי. טוב, אוקיי. אין פה מה להגיד, אין פה מה להגיד. זה לא יצא ורוד בכלל, אני חושבת שניקיטה ספר גרוע, תלכו אליו. אם אתם רוצים לקבוע תור אצל ניקיטה, 1.5 שקל, זהו. יש גוון. יש גוון קטן כל כך שאפילו אני צריכה עוד משקפיים כדי לראות את זה. אבל נראה טוב. תראה, הוא אפילו...
כאילו צוחק עליך. זה בכלל לא ורוד. איזה כישלון, ועוד אני אמרתי, בוא נצלם ולוג, צובעים לו את השיער לוורוד. בסוף לא, צובעים לו את השיער לכלום ושום דבר. תכתבו בתגובות אם אתם רואים שיש כאן שינוי. אני רואה כאן גוון ממש ממש עדין. הוא מאוחזר. אני אגמת גם כן. ניקית הקאט. קאט, נסגר. סוגרים את הבאסטה, חבר'ה, זהו, העסק לא הצליח. ניקיטה עושה לו פן כדי לייבש לו את השיער. זה דווקא נראה הרבה יותר טוב. רואים עכשיו שזה טיפה ורוד. מה אתה אומר, ניקיטה? ניקיטה אמר לי מקודם, וואו, אני חושב שזה הצלחה. אני אמרתי לו, זה כישלון. היי, זה תשוב אני. אז לאחר זמן מה, המשכתי לצלם לכם את הוולוג, וחשוב לי להדגיש שהקטעים הבאים שאתם הולכים לראות צולמו לפני שהחזירו את המסכות במקומות סגורים. אז אתם הולכים לראות אותי בלי מסכה במקומות סגורים. איזה שמש מטורפת, שואו איזה כיף, הקיץ בא ואני מזיע. אני עכשיו בדרך לתל אביב. איזה מוזר לעלות לרכבת בלי מסכה. אומייגאד, רקן אשכרה אין כנף אחד. תחשבו על זה שפעם, כאילו פעם עד לפני איזה פחות משנה זה היה ממש מוזר להיות עם מסכה, ועכשיו זה ממש מוזר להיות בלי מסכה. כאילו אני לא מאמינה שכבר לא צריך מסכות, זה לא יודעת, מוזר לי. בחוץ כבר התרגלתי להיות בלי מסכה, אבל פתאום להיכנס לרכבת ושאני לא חייבת להיות עם מסכה ואף אחד לא אומר לי שימי מסכה, כאילו אף פעם לא אמרו לי כי תמיד הייתי עם, אבל עדיין זה מוזר. נראה לי עד שנתרגל לזה ייקח זמן. גם לכם זה מוזר? אני חשבתי על משהו, אני אשכרה פתחתי פה, כי כמה ימים אחרי שסיימתי לצלם את הקטע הזה של ביטלו מסכות, נה נה נה, החזירו את המסכות, תאשימו אותי חברים, זה הכל באשמתי. אני עכשיו בדרך ליום הולדת של צופה שלי שחוגגת יום הולדת 9, קוראים לה מעיין. הגעתי. תגידי היי! שלום! מה קורה? אולי איזה חמודה, איזה יפה! אולי מה יודה היום בקיצה? באמת? תגידו היי! והנה ילדת היום הולדת מעיין! מזל טוב! עכשיו מביאים למעיין את הזר יום הולדת. אומייגאד! וואו! מי שרוצה לעזור לי לבדוק את זה? יואו, יואו, וואו, אומייגאד, בלונים! וואו, מה זה? במיוחד בשבילך, תפתחי אותי. וואי, איזה מושקע זה. אומייגאד! ומהמם! מה אומרים למעיין? מזל טוב! מה אומרים לדוד השיר? תודה! וואו! שלום ל... אחותי רוני פרנקל. ואיך קוראים לך? אמא. איזה מהממת, כולכן מהממות. עמדת סלפי, עכשיו כולנו נעשה סלפי. כל אחד תיקח כזה ונעשה תמונה משותפת. בוא נגיד ביחד מזל טוב. 3, 4 ו... מזל טוב! אני רוצה להגיד משהו. תרשמו לערוץ של מיכל ותפעילו את הפעמון. ותעשו לייק. וואו, איזה חמודה, איך היא מפרגנת. תרשמו בתגובות מזל טוב למעיין. בוטן הקטן והחמוד, איזה מאמי. יואו, אני מתה. יאללה, עושים טיקטוק. 3, 2, 1. יאי, עשינו טיקטוק. יש כאן ספר ברכות למעיין. אפשר בעצם לכתוב ברכה בכל עמוד. זה ממש כמו בבת מצווה. הנה, אני ארשום כאן. למעיינוש. אנחנו בהפסקת אוכל. ימי. מוקבנג. מזל טוב! שכל החיים שלי יישארו ככה ושום דבר לא ישתנה. אמן! אמן! איזה מקסימה! טוב,
טוב, אז אנחנו עכשיו יוצאים להצגה בתיאטרון, שהאמת ש... וואי, עכשיו שאני חושבת על זה, אף פעם לא היינו ביחד בהצגה. כאילו היינו בקולנוע, היינו בכל מיני אירועים אחרים, אבל לא בהצגה. כל כך הרבה שנים לא הייתי בתיאטרון. פעם אחרונה נראה לי שהייתי בתיאטרון, היה בבימה בתל אביב, כשהיה כאילו הצגה בבית ספר, בתיכון, שאתה חייב להגיע אליה, אחרת יורידו לך נקודות. אבל תכלס אני אוהבת הצגות. כבר אפשר ללכת לראות הופעות אחרי הקורונה, סוף סוף. ציפור קטנה על החשלי, או יותר נכון בחדשות, שיש מצב שיחזירו מסכות, ו... משבוע הבא, נראה. כן, ויש מצב גם שה... לא, קורונה, אל תחזירי מתוקה, להתראות, מאמי. אני כבר לא זוכרת מה לובשים לתיאטרון, אז זה מה שאני לובשת. אולי הייתי צריכה להשקיע באיזה סמלה. אצלי הקוד לבוש ושיהיה לך נוח. זה הסטייל שלי. אופה, תראו את החתיך הזה. בואו איתי לתיאטרון. טוב, אנחנו הגענו לתיאטרון חיפה. יאללה, פעם ראשונה שלנו בתיאטרון ביחד, איך אתה מרגיש? מרגיש מעולה. כן. אני רואה שכבר מתחילים להריץ כאן הצגות. זה שחקן מוכר. גם הוא, כולם. מה שכן, ממש ריקן ושומם. כשהייתי בבימה, היה מפוצץ. אבל גם זה היה לפני הקורונה. אז כאילו, מן הסתם. טוב, אז שמנו את הילדים שלנו בבייביסיטר. והחלטנו ככה לצאת לדייט אחרי הרבה זמן שלא יצאנו לדייט ביחד. כי כל הזמן הילדים עושים רעש, צריך לשמור עליהם. וואי, תאר לך שיום אחד נהיה ככה, כזה. אמא ואבא נשים את הילדים בבייביסיטר. בוא נמצא כבר מעכשיו בייביסיטר. חברים, אם אתם רוצים, סתם לא. דפקו לי כאן על החלון ולא שמתי לב. שלום לבר וקטרין, מה קורה? אם אתם זוכרים את קטרין מאחורי הקלעים של נטפליקס, קישור כאן בתיבת מידע ובר כמובן, שבכל ולוג אפשרי. פעם ראשונה שאתה פוגש אותן, בבקשה, היכרות נעימה. אני מביכה אותך. אני כמו האמא המביכה הזאת שעושה פדיחות בכל מיני מקומות. אומייגאד, אדם! אני בטוחה שהיא באחורי הקלעים. אני לא, אני שכונה. זוכרים את השחקנית האחת והיחידה? אתם יודעים מה ראיתי עכשיו? ראיתי את הפלייר, אומייגאד. אומייגאד, אם יש אותי בפלייר, אז אני... זהו, עשית את שלך בחיים. שלום לרמי, הזמרת שלנו, זוכרים אותה? שלום. טוב, אנחנו הולכים להופעה. נראה לי זה האולם שלנו. וואי, איזה כניסה. כמה זמן לא ראיתי אולם תיאטרון. זה אולם כזה קטן וחמוד, הצגה שקוראים לה היחפנים, וזה מופע אלתורים, כאילו הכל מאולתר. אין להם טקסט, אין להם כלום, הם פשוט במקום ממציאים הכל. מה אתה אומר, היית מצליח לאלתר? למה נראה לך שכן? אני דווקא יותר אוהבת לאלתר מאשר לזכור טקסט בעל פה. מה איתכם? מה יותר קל לכם, אלתור או לזכור טקסט? פתאום הוא פתח את החלון ומהחלון שמע צעקה גם אני הייתי דוגמנית פעם די Don't tell me what to do תקשיב רגע, תקשיב רגע וואי איך שאת רואה אותי? במציאות אני יוטיובר. אני מלא אור ואהבה. אם את כבר פה בואי תיכנסי. תודה רבה. שוב פעם יום הולדת, רק במקום חדש. תודה רבה. היה קורע מצחוק, ממש. וואי, אנחנו עולות על הבמה. הנה התחפושות שלהם, מה שהם לבשו תוך כדי ההצגה. זה היה הכל מאולתר, אז הם סתם זרקו על עצמם דברים והפכו לדמות. זהו, עכשיו אני מופיעה, סתם לא. אז כמו שאמרתי, אחרי הוולוג הזה החזירו את המסכות במקומות סגורים, לפחות לא במקומות פתוחים. ספרו לי אם אתם שמחים שהחזירו את המסכות במקומות סגורים, או שדווקא אתם מבואסים. והדבר הטוב של היום הוא של הדר לוי, שהיא חוגגת בת מצווה, אז מלא מלא מזל טוב. וחברים, רשום פה זה קרינג', אבל אתם אל תשכחו לחייך, אוהבת מלא. ביי!